דין ועודד, אני רוצה לשאול אתכם, כמה טסטים לקח לכם כדי לעבור את הטסט ולקבל את רישיון הנהיגה? מודה, פעם ראשונה. גם אני. דין? גם אני, ממש יש לנו פה שלושה אנשים שעברו הפעם הראשונה, לא לכולם זה כל כך פשוט, אנחנו יודעים, כולם אומרים שמי שטוב באמת עובר דווקא את השני. זה חוויה מלחיצה, זה השמועות. לא יודע, אפשר ללכת לנסות לאמת את זה, אבל מדובר בחוויה מלחיצה עבור כל כך הרבה אנשים, חלקם אפילו לוקים בדום לב בזמן השיעורים או בזמן המבחנים, כדי לנסות להילחם בתופעה הזאת ולצמצם את הנזקים שלה כמה שיותר, במגן דוד אדום החליטו להעביר קורס למורי הנהיגה, כדי לעזור להם להפעיל דפיברילטור ובעצם לתת החייאה לאותם נבחנים ונבחנות לחוצים במיוחד. בואו נראה איך היה השיעור הזה. ארגון מורי הנהיגה החליט שהוא ירכוש מכשירים יחד עם המורים, על מנת שזה יהיה בכלי הרכב. עברנו הדרכה היום מקיפה על איך להפעיל את המכשיר, מה לעשות איתו, ואני מקווה שאנחנו נוכל להציל חיי אדם. תרגלנו מצב של החייאה ומתן שוק. אנחנו מקווים שמורי הנהיגה יצילו חיים. רעיון אדיר. כן, יוזמה חשובה.